איתמר אייכנר, אתה עם חבר הכנסת קושנר. כבר חוזרים פה לאולפן, כן. כן, עטיל, אני נמצא כאן עם חבר הכנסת אלכס קושניר, הוא במקום השביעי ברשימת ישראל ביתנו. אלכס, אתה עובר, אתה בכנסת? לפי שני מתגמים כן, לפי אחד לא, אבל אם אנחנו ניקח בחשבון שיש מאות אלפים של מעטפות כפולות, אז אני חושב שכן, אבל אני אומר לך שזה לא העניין. העניין הוא לראות שבסוף אנחנו מצליחים לדאוג שמדינת ישראל תישאר דמוקרטית, שתישאר ליברלית וציונית, ולא תהפוך להיות לדיקטטורה חרדית. ואני מאוד מקווה שנצליח לעשות את זה. ומה התובנות שלך? אנחנו בטקו, או שאתה חושב שתהיה הכרעה לכאן או לכאן עד הבוקר או עד יום שישי? תשמע, רפאל הקרב עוד לא ירד, ולכן מאוד מאוד קשה לומר. יש, אמרתי לך, יש מלא מעטפות כפולות, זה בחירות שאנחנו לא הכרנו, והתוצאות עד שבאמת תתעדכן, אז ייקח זמן. אני חושב שלקראת יום שישי תהיה כנראה תמונה מלאה, לכן צריך לקחת הרבה מאוד אוויר, סבלנות, ולקוות שבסופו של דבר הציבור החילוני באמת ישפיע ויכריע את הכף. אתה הסתובבת היום באשקלון, זה עיר מגוריך, מה היו התובנות שלך, איך התרשמת? בהתחלה היה מאוד מאוד חם, באמת, היה מזג האוויר קטלני אפשר לומר, ולכן בהתחלה היו באמת אחוזי הצבעה יחסית נמוכים, ציפיתי או קיוויתי שזה ילך וישתפר, זה לא היה כפי שציפיתי, אני חייב לומר, הייתי בטוח שתהיה הרבה יותר השתתפות של נשים בהצבעה, אבל שוב, אתה יודע, בסופו של דבר הבוחר הוא זה שבוחר, ואני מאוד מקווה שהתוצאות הסופיות תהיינה כאלה שנוכל להקים פה קואליציה שתשנה את המצב. תודה רבה. תודה. עטילה, אני מחזיר אליך את השידור.